היית צריך להניח שבמציאות כזאת, שנמשכת על פני כל כך הרבה זמן, על פני מרחב גיאוגרפי כל כך גדול, סופה של העברית פשוט להיעלם. העובדה שהיא כן החזיקה מעמד, היה צריך איזושהי התמדה עיקשת, להמשיך להשתמש בשפה הזו באיזושהי יכולת מקצועית וזיקה נפשית ושאיפה ליופי ולביטוי ברמה הגבוהה ביותר. אני אספר לך אנקדוטה, סופר היידיש הגדול יצחק בשבי זינגר, הוא זכה בפרס נובל לספרות, מגיע לשוודיה, עורך מסיבת עיתונאים, שואלים אותו, בשבי, מה הספר הכי טוב שנכתב אי פעם? הוא אומר, היד החזקה של הרמב"ם. זה הספר עם הלשון הכי יפה בהיסטוריה. אחד הדברים שאנחנו תופסים כהכי מובנים אליהם, זו השפה שבה אנחנו מדברים. ואף על פי כן, חנוך גמליאל ודוקטור עשהאל אבלמן, שיושב כאן איתי, כתבו ספר על השפה העברית מכל הלשונות, שבאחרית דבר שלו, אני התחברתי לנקודה מסוימת שהייתה מאוד מעניינת ומאוד לא אינטואיטיבית בעיניי. הנקודה היא שכל קהילה היהודית בגולה, שהפסיקה לדבר עברית, אבל שמרה על המנהגים ושמרה על כלל המצוות של עם ישראל, בסופו של דבר התבוללה ולא שמרה על קיומה לאורך דורות רבים. איך אתה מסביר את זה, עשהאל? או מה גרם לך לכתוב את הספר ונתתי את נקרא לזה הנקודה הכי פיקנטית בסוף? אני חושב שהדברים שבהם פתחת הם דברים נכונים מאוד. זאת אומרת שישראלים מדברים עברית, וזה נראה להם כדבר מובן מאליו, אבל הם בעצם חווים או מקיימים תופעה נדירה מאוד, אולי יחידה במינה בתולדות התרבות, שבה לשון עתיקה מאוד, שעברה גלגולים רבים, וגם הייתה צריכה להיאבק על חייה במשך דורות רבים, הפכה שוב לשפה מדוברת. אני לא יכול להגיד שיש לספר הזה מטרה אחת, הוא מנסה להאיר את הסוגיה הזאת של תולדות העברית ולשונות היהודים מכמה זוויות, אבל הנקודה שהעלית על העובדה שקהילות ישראל שלא אחזו בעברית, לאורך דורות רבים מאוד, בסופו של דבר הלכו לאיבוד, מלמדת אותנו דבר מאוד חשוב, והיא שחקר העברית ולשונות היהודים, החקר הזה יכול להיות ראי נפלא, ומאוד נאמן ומאימן להבין את כל תולדות עם ישראל. וואו, זאת אמירה מאוד גדולה. אז בשביל שדברים לא יהיו כל כך מובנים מאליהם, אנחנו נחזור להרצל, למדינת היהודים. אתה יודע כנראה בעל פה את הטקסט שאני עומד להגיד עכשיו, אבל כדי שכולם ידעו אותו בעל פה. אני מקריא מתוך מדינת היהודים, יש בספר הזה, זה ספר מדיניות בעצם, הוא ספר מאוד משעמם, אבל כשמדברים על נושא ואומרים רגע, מה היה החידוש שלו לאור התקופה או לאור המצב של היהודים באותה תקופה, פתאום זה נראה כמו פיצוץ גלקטי. שפה. אולי יחשוב מישהו שיהיה בכך משום קושי שאין לנו עוד שפה משותפת. הרי איננו יכולים לדבר זה עם זה עברית. מי מאיתנו יודע עברית במידה מספקת כדי לבקש בשפה זו כרטיס רכבת? זה לא קיים. בכל זאת, העניין הוא פשוט מאוד. מה זה העניין? זאת אומרת, מה הפתרון שלו לבעיה? כל אחד יחזיק בשפתו, שהיא המולדת היקרה של מחשבותיו. לאפשרות של הפדרליזם הלשוני משמשת שוויץ מופת חותך. אנו נשאר גם שם, בארץ ישראל, אני מוסיף בסוגריים, מה שהננו עתה, כשם שלעולם לא נחדל לאהוב מתוך צער וגעגועים את ארצות מולדתנו, שמהם גורשנו. ואז הוא אומר בעצם משהו כזה של שוק חופשי. השפה שתהיה הכי פופולרית בארץ ישראל, אולי זאת תהיה היידיש, אולי זאת תהיה הגרמנית, אולי זאת תהיה שפה אחרת, היא השפה שבסופו של דבר תהיה השפה שרוב האנשים מדברים, השפה של מערכת החינוך הממלכתית, אם הוא בכלל חשב על מערכת חינוך ממלכתית. ושאר השפות פשוט התבוללו בתוך השפה הדומיננטית. כן. אז יש לי שתי שאלות. אין לנו כרגע שפה משלנו, זאת אומרת, זאת מהדורה אמנם שיצאה על ידי בנק לאומי לא יודע, לפני מעל 50 שנה, ולכן גם היא כזאת צהובה, אבל הוא לא חשב שהעברית היא איזושהי שפה שמאחדת את היהודים? אז נפתח באמירה עקרונית שהרצל ודאי בא לזכויות עצומות בתולדות הציונות והצלחתה, וגם אני אעיר שהשתמשנו בהחלט בספר שלנו, חנוך ואני, בציטוט שהבאת ובצדק,
אבל זה נכון שקיבלתי כמה מכתבים מקוראים יותר דקדקנים וידענים, שהעירו שבמקומות אחרים הרצל כן מעריך את החשיבות של העברית בצורה יותר משמעותית, אבל בכל זאת הטקסט הזה שלא על הלשונות שדברו בהם במדינת היהודים, הטקסט הזה עומד והוא חשוב. נראה לי שהנקודה החשובה שצריך לעמוד עליה כאן, והיא ממשיכה את ההערה שלי לגבי היות השפות ומצבן ראי להיסטוריה היהודית, צריך לאחוז את הרגע ההיסטורי שהרצל מדבר עליו. רוב היהודים בשלב הזה, סוף המאה ה-19, נמצאים במה שאנחנו מכנים מזרח אירופה, הקיסרות הרוסית, תחום המושב הרוסי, יהודים בגליציה, יהודים בהונגריה וכיוצא בזה, ואלו יהודים שמדברים בעיקר ביידיש. לעומת זאת, המיליה שהרצל שייך אליו, עולם שיש בו הרבה פחות יהודים, אבל הוא נגיד מהגבולות של לב הקיסרות האוסטרו-הונגרית ומערבה, הם כבר יהודים שעברו תהליכים מאוד משמעותיים של אמנציפציה פוליטית והשתלבות תרבותית וחברתית במרחב שבו הם חיים, ולכן הם ממילא מאמצים את הלשונות שסובבים אותם. יהודים, גרמנים, צרפתים ואנגלים מדברים בלשונות שסובבים אותם, והיידיש זו שפה שבמחוזות האלה הולכת ונשכחת, ועל עברית בדרך כלל כמעט אין על מה לדבר. אז זה נכון שהרצל, כשהוא מתאר את החיים היהודיים העתידיים, כל הנושא של העברית מאוד רחוק ממנו, וגם צריך להגיד פה שכל היהודים שחיים באגן הים התיכון, ארצות האסלאם, יהודים בפרס, בעיראק, בתימן, כמובן שיידיש ולשונות אירופאיות אחרות לא קרובות אליהם בכלל בשלב הזה, הלשון המדוברת אצלם היא ערבית, ולכן בנקודה הזאת הרצל, אני חושב שהוא לא תפס עד הסוף את מה שההיסטוריה תוכיח, והיא שהדיבור המשותף בעברית, גם אם צריך ליזום אותו אפילו מלמעלה למטה, הוא כלי הכרחי בשביל לחזק מחדש את הסולידריות הלאומית היהודית במסגרת הציונות. הספר השני שלך שבעקבותו נפגשנו בפעמיים הראשונות, גם כתלמיד שלך, הוא ספר היסטורי, ואמרת כרגע משהו שהיסטורית אנחנו יודעים שבדרך כלל לא עובד. תהליכים מלמעלה למטה, בדרך כלל ברוב החברות לא עובד. זה תהליכים שלא עובדים. גם תהליכי מודרניזציה מלמעלה למטה עבדו או עם מרחץ דמים מאוד גדול, שזה אני בטוח שהרצל לא רצה לעשות איזה מרחץ דמים. ביפן זה נראה לי המקום היחידי שזה עבד, אבל זאת חברה מאוד מאוד היררכית. החברה היהודית, כולנו מרדנים, וזה לא בדיוק עובד. כאילו, ולכן כנראה הוא דמיין, אוקיי, נעשה משהו. May the best שפה wins, אבל אתה כותב בספר, מכל הלשונות, שבסופו של דבר, העברית ניצחה בזכות הצעירים האדוקים שסיימו את הגימנסיה, או היו בגימנסיה, הגיעו לאוניברסיטה פעם ראשונה ואמרו אנחנו רוצים את העברית, זו השפה שלנו. וכאילו איך תהליך יכול, למה אותם צעירים מגניבים נקרא לזה דבקו דווקא בעברית, לא בשפה שאולי מהבית שהיא שפה יותר עשירה, בבדיחות, בסגנון, באושר תרבותי, בספרים, בחוברות, במחזות. זאת אומרת, כל דובר יידיש שני יגיד לך, היידיש כל כך עסיסית, כל כך כיפית, איך היא נזנחה על ידי הדור השני? טוב, זו שאלה מעולה, ואני חושב שצריך להתייחס בניסיון לענות לשאלה שלך אל המורכבות שמונחת בה, אולי גם כדאי להעביר את העניין הזה שלה מלמעלה למטה ומלמטה למעלה. אז אני אעיר על זה כמה הערות, אני מקווה שהם יתלכדו לאיזושהי אמירה בהירה, שהיא אכן מורכבת. מצד אחד, וכתבנו את זה בספר, קרדיט גדול מאוד על תחיית העברית מגיע לא למנהיגים פוליטיים ולא לממסד כלשהו שבא מלמעלה למטה, אלא כמו שאמרת לצעירים בני הדור הראשון או הדורות הראשונים בארץ ישראל, ומקום נכבד מאוד לגננות בגני הילדים הראשונים מתקופת העלייה הראשונה אל תוך המאה ה-20 ואילך. כלומר זו תנועה שיש בה יסוד עממי, לאומי, שמזדהה מאוד עם הלשון.
מצד שני, כל אחד על פי דרכו, בן גוריון וז'בוטינסקי, שהם דמויות של מייצגות מלמעלה למטה, נלחמו את מלחמתה של העברית, ז'בוטינסקי כמשורר פוליטי גדול, כמי שבחר לכתוב את השירה שלו בעברה הספרדית, ולא אשכנזית, כי הוא הבין שהיא יותר לארץ. בן גוריון... אתה יכול להדגים את זה אבל? כי רוב האנשים לא מבינים מה ההבדל בין עברית של אשכנזים או עברית של ספרדים, חוץ מאשר זה שנגיד חרדים אומרים קדיש איס גדל, במקום אית גדל עם תף נורמלית של היום, שזה הגיעה הספרדית. כן. אנחנו לא מדברים בחטא ועין שזה דווקא מורשת אשכנז, אבל מה הקשר בכתוב שירה? אתה כותב שירה בדפוס, נכון? אז... אני חושב שהשיר שהכי קל להדגים איתו את העניין הזה למאזין הישראלי בין זמננו זה פשוט התקווה, שנראה לי שזה השיר העברי האחרון שהמונים שרים אותו בעברה אשכנזית. נפש יהודי. ככה כל אחד זה שגור על לשונו, אבל זה באמת, זאת העברה האשכנזית שהטעם הוא בסוף? כן, נפש יהודי במקום נפש יהודי. אפשר להדגים את זה, מי שעוד זוכר את השיר של צ'רניחובסקי בלחן של נעמי שמר, אפשר לשיר אותו אומרים ישנה ארץ, אבל אם מקשיבים לשלמה ארצי שר אותו בגרסה יותר מאוחרת, הוא אומרים ישנה ארץ. אומרים או אומרים. בסדר? זה מצליח להסביר את זה? האומרים זה אשכנזי, אומרים זה ספרדי, וז'בוטינסקי, אם עוברים על השירה שלו, כמו להגיד את המשפטים, שתי גדות לירדן, זו שלנו, זו גם כן, ובתרגומים שלו לשירת אדגר אלן פו, והמנון תנועת הנוער בית"ר, כל השירה שלו היא בעברה ספרדית, ובשבילו כיהודי מזרח אירופאי זה חידוש, וזאת הבנה שככה זה ראוי שכך יהיה בארץ ישראל המתחדשת. אין להקל ראש בהשפעה של ז'בוטינסקי דרך הפזמון הפוליטי על העברית המדוברת. יש לו מקום נכבד בהתפתחות הזאת. לגבי בן גוריון אני רק אשלים שהרבה זוקפים לחובתו את המלחמה העיקשת שלו ביידיש, ויש בזה צד נוקב, יש כאלה שזה מאוד מצער אותם, וזו כן תנועה של מלמעלה למטה, המנהיג הפוליטי אולי הדומיננטי יותר בשנות הקמת המדינה, אבל מצד שני יש לו גם מניות גדולות בעיצוב של העברית כשפה הממלכתית של הישראלים. אני רוצה להוסיף אבל על זה עוד נקודה אחת, שוב לחזור לתמה הזאת ששוזרת את השיחה שלנו על העברית כראי להיסטוריה. כי כידוע בין היסטוריונים יש ויכוחים גדולים לגבי הקשר האורגני שבין הציונות והקמת מדינת ישראל לבין ההיסטוריה ארוכת המשך של היהודים. לפני שנים רבות, בתחילת שנות ה-60 של המאה הקודמת, היה ויכוח מאוד מפורסם בין גדול ההיסטוריונים העולמיים של אז, שקראו לו ארנולד טוינבי, לבין יעקב הרצוג, דודו של נשיא המדינה היום, שהיה אז שגריר ישראל בקנדה. הרצוג הזמין את טוינבי לעימות פומבי באוניברסיטה בקנדה, בגלל שהוא כתב דברים קשים נגד ישראל עם הקמתה, וגם נודע מאוד בתיאור שלו את תולדות עם ישראל כגלגול של מאובן. לאמור שיש משהו מאוד מלאכותי ומנותק ומזויף, ולכן גם פסול מבחינה מוסרית ומעשית, בשיוך ההיסטוריה היהודית ארוכת המשך לציונות, ולאפשרות של היהודים לקומם את מולדתם בארץ ישראל. אז כמובן שהרצוג חלק עליו בנושאים רבים בהקשר הזה של הניתוח ההיסטורי, אבל אני חושב שהנכונות בסופו של דבר של המוני בית ישראל מלמטה למעלה, להשתמש בעברית ולעשות את התנועה הזאת של השימוש בעברית מתוך איזושהי
מוכרות, תחושת היכרות אינטואיטיבית, שזה כמעט משהו, פריצה של זרם מעמקים שכזה, זה בעצמו יכול להיות איזשהו טיעון על האורגניות שכן פועלת באופן ארוך משך בתולדות עם ישראל, וכן מקשרת את התחייה היהודית של התנועה הציונית עם ההיסטוריה היהודית שקדמה לה. במובן הזה העברית כן פועלת פה כתופעה שיש לה עליות וירידות, אבל יש בה מימד עצום של רציפות, גם אם יש בה צדדים של שקיעה ושינוי. עכשיו, נקרא לזה, הקורבן שהקריבו העולים, בזה שהם ויתרו על הלשון שלהם ודיברו עברית, אז ודאי שהוא גדול. עכשיו, ברגע שהייתה כבר קבוצה גרעינית של בני נוער, של קיבוצים, של נקרא לזה אליטה, לאו דווקא מתוקף כוח, אלא מתוקף מעמד סמלי שמדברת את אותה שפה, אז ברור שזה המחנה המשותף. כאילו הרומנים לא יכולים לדבר עם ההונגרים, לא יכולים לדבר עם הצרפתים, לא יכולים לדבר עם המרוקאים, אלא בשפה שכולם יודעים קצת מהתפילות, שזה עברית, ויש להם איזה בסיס טוב של היכרות עם האלף בית, ברמה כזו או אחרת. עכשיו, מה שמעניין אותי בהקשר קצת אחר, זה שז'בוטינסקי בא ונלחם את מלחמתה, או בוחר בסגנון עברי ספרדי, אפילו שזו דוגמה ששמעתי ממך, ומאז אמרתי אותה, אני חושב, מאוד פעמים, בוורשה היו יותר יהודים מאשר בכל ארצות המזרח, יהודי המזרח, גם יחד. זאת אומרת, הוא בתור אחד שגדל באודסה, וקיבל חינוך אירופאי לעילה ולעילה, בוחר בסגנון עברית, שהוא לא אינטואיטיבי למעל 90% מהיהודים, והוא כן אינטואיטיבי רק ל10% מהם, בשם מה? בשם נראה לו נכון יותר שהעברית שלנו תהיה ספרדית ותהיה עם טעם ספרדי, כאילו, אבל זה לא אינטואיטיבי. איך אפשר לנצח במלחמה שבה היא מנוגדת לרגשות, והעברית שאני מכיר זה עברית של נפש יהודי, ולא נפש יהודי. מי זרם איתו, כאילו? עוד שאלה יפה מאוד. נראה לי שז'בוטינסקי, עם האיכויות המיוחדות שלו, באמת אולי המנהיג הציוני המקסים ביותר, שחלק מהקסם שלו קשור לעולם הלשון. הוא ידע שפות רבות, הוא בעצמו סופר נפלא. הרומן שלו על שמשון, מיצירות המופת של ההיסטוריה של הציונות, כנראה שכן פעלה אצלו איזושהי אינטואיציה מאוד חזקה לגבי האפשרות של ההתחדשות העברית הספרדית הזאת. אני כן רוצה להוסיף עוד דמות אחת, להעמיד אותה לצד ז'בוטינסקי, בהקשר של הלשון. אדם מלמד את תולדות הציונות, תלמידים לומדים, והם מראים שלפנינו תקופה מאוד אידיאולוגית, יש בה זרמים שונים שלפעמים גם מתעמתים אחד עם השני בצורה קשה. יש ציונים מדיניים מבית מדרשו של הרצל, תלמידי אחד העם, הציונים הרוחניים, חלוקים עליו כמעט בכל נושא. מתפתחת ציונות סוציאליסטית, ציונות סינתטית, ציונות דתית, ולפעמים הדברים מגיעים לקונפליקטים מאוד גדולים. בתווך שבין כל האפשרויות הללו, מהלך בארץ ישראל דמות שהיא לא נשכחת, אבל נראה לי שראוי להזכיר אותה יותר, וזה אהרון אהרונסון, מזיכרון יעקב, שהורה במנשי העלייה הראשונה. אהרון אהרונסון הוא מין ציוני כזה, שהעובדה שהוא נהרג באותה תאונת מטוס בשנת 1919, אחרי מלחמת העולם הראשונה, היא קטעה את חייו באמצע, ומי יודע מה היה קורה איתו אם הוא היה חי עד שנות הקמת המדינה. אבל הוא באמת ייצג איזושהי ציונות. אני חושב שהביוגרף שלו, איש מפאי מדורות קודמים בשם אליעזר לבנה, כתב עליו ספר מאוד יפה, ונראה לי ששם הוא מכנה את הציונות שלו ציונות אורגנית. כלומר, מראים לאהרון אהרונסון ויכוחים בין הרצל לאחד העם, והוא די מושך בכתפיים, הוא אומר, תראה, אני לא יודע, בינתיים אני כאן, אני מסתובב בארץ, אני מפתח אותה, אני גם איש משכיל ביותר, גם בעולם המחשבה היהודית, גם בעולם
ההומניסטיקה, וכמובן איש מדע, ולצד כל זה, כשהגיעה מלחמת העולם הראשונה, פתאום אדם שיש לו איזו הבנה בצבאיות, בריגול, באסטרטגיה. ומאוד מפורסמות השעות האלה שהוא משוטט בארץ ישראל פה ושם, ואתה רואה שהוא בא במגע מאוד נוח עם כל הסוגים של היהודים. עם יהודים חרדים, עם אנשי עלייה הראשונה, הוא יכול לדבר עם כולם, והוא גם, אגב כך, הוא גם אחד ממדברי העברית הראשונים, שמדבר מאז גיל הילדות שלו, גיל גן הילדים, משתמש בשפה הזאת. אני לא יודע להגיד בדיוק אם הוא דיבר בעברה אשכנזית או ספרדית, אבל כאילו הדמות שלו, עם השימוש שלה בעברית, מסמנת לנו את האפשרות לחוות את כל התחייה של השפה באופן שהוא פחות אידיאולוגי, ויותר, נגיד, אינטואיטיבי, אורגני. עכשיו, אני כן אחזור רגע להרצל, לפסקה הזו, על השפה, וננסה שוב לשאול את השאלה שבה התחלנו את השיחה שלנו, אבל ממקום קצת שונה, מהמקום דווקא של הרצל. השפתו, שהיא המולדת היקרה של מחשבותיו. זאת אומרת, שפה היא לא רק דרך להביע, אני אשמח לאספרסו כפול, אלא גם משהו יותר מהותי לגבי הזהות שלי. עכשיו, באופן טכני לחלוטין, אני אומר, יכולתי להיות אותו בן אדם עם אותה אישיות, גם אם הייתי מתחנך על האנגלית, ועם כל הספרים שיצאו בעברית, היו מתורגמים לאנגלית. מה אכפת לי כל כך השמירה על השפה? זה נאמר כמובן דווקא לאור החדירה המאוד מסיבית של האנגלית לחיינו, ואפילו אני השתמשתי ברעיון על עברית, ב-May the best שפה wins, שילבתי בין עברית לאנגלית, ואתה גם מתאר את זה באחרית דבר של הספר. מה אכפת לי איזה שפה מדברים, ומדוע בעצם הבחירה באיזה שפה בעצם בוחרת את העתיד של הדורות הבאים שלי? האם הם יתבוללו? איזה זהות תהיה להם? שוב, פועלים פה כמה כוחות במקביל. אני לא יודע אם יש לי תשובה מלאה לדבר הזה. כתבנו בתחילת הספר שלאורך כמעט כל הדורות בחיי עם ישראל היו חכמים, מקובלים, פילוסופים שיחסו לשפה משמעות פנימית, עמוקה. זו השפה שבה נברא העולם, אפילו שבצורה של האותיות בעולם הקבלה יש לצורה הזאת משמעות, כל אות לפי דרכה. הדברים האלה נמצאים בספר הזוהר, משם עד הרב קוק ועוד כיוצא בזה דוגמאות. אנחנו כתבנו שאנחנו לא מתכוונים להתייחס לרובד המסתורי הסודי הזה, אבל אם כן נאחז בתיאור הזה של הרצל, תיאור שהוא קצת מתאים לזמנו. אני יכול לדמיין בקלות את שכנו ובן עירו של הרצל, הסופר היהודי סטפן צוויג, כותב גם כן משהו כזה על השפה כבית של האדם, ויש בדברים האלה יופי וערך, כלומר דרך מיוחדת להתבטא ביחס למציאות, וכאשר אתה משתמש בעברית ולא באנגלית, כנראה שאתה יכול להגדיר דברים ולתאר אותם באיזשהו קצב אחר, באורך אחר. נראה שהאנגלית הרבה יותר ארוכה, העברית הרבה יותר תכליתית. נראה שזה גם מתאים. שוב, אני אומר משהו אני לא רוצה שהוא יישמע מיסטי, אבל משהו שיש לו עומק תרבותי, של לדבר עברית בארץ ישראל על נופיה העירוניים או הטבע של ארץ ישראל, יש לכאורה איזושהי הלימה בין השניים, ויש גם, אני חושב, אני לא יכול לשכנע באופן מוחלט אף אחד, או ודאי לא להכריח אף אחד, אבל להשתמש בלשון העברית, לתת לילדים שמות עבריים, לדעת להתבטא עם השפה הזאת על כל רבדיה, זה משהו שמעיד על עומק תרבותי, על איזושהי עמידה שנקרא לה אולי קלאסית או אצילית בחיים, ולתת לאנגלית לשטוף לכל מקום ולעצב את המחשבות, זה כנראה ויתור על משהו מאוד עיקר ערך.
נהוג, נקרא לזה לפחות בתחילת הציונות, או נגיד עד לפני 20-30 שנים, היה נהוג לבוא ולקפוץ מהתנ"ך אל הפלמ"ח, עם העצירה מאוד מאוד דומיננטית תור הזהב של ספרד. זאת אומרת, במקצוע ההיסטוריה, עד היום באמת לומדים את זה ככה, לומדים בית שני, כמובן תנ"ך זה לומדים במקצוע אחר, אז את תקופת התנ"ך לומדים דרך מקצוע שנקרא תנ"ך, ואז בהיסטוריה לומדים את תקופת בית שני, מדלגים ממש דילוג קטן, האמת היא זה כבר לא בתוכנית הלימוד, לגירוש ספרד, אבל לפני זה יש במקצוע אחר שנקרא ספרות, משוררי תור הזהב, ואז קופצים אל הרצל. זאת אומרת, אין היסטוריה בכלל בתווך בין לבין. עכשיו, בספר אתם מתארים משהו מאוד יפה, שבעצם יש ספרות עברית, גם תורנית, אבל גם שירי חשק, שירי יין בתור הזהב, אבל הרבה מאוד ספרים, גם תורניים וגם לא תורניים, נכתבים בערבית, בתעתיק עברי. זאת אומרת, הספר ייראה בדיוק ככה, אבל פה בפנים כתוב ערבית באותיות עבריות, ובעצם גדולי החכמים, כולל הרמב"ם, כתבו, נגיד הרמב"ם כתב את מורה נבוכים, לא בעברית. ואתם מתארים שהרבה מאוד מהספרים שלא נכתבו בעברית, או חלק מהם אפילו כן תורגמו, אבל זה חלק מהם פשוט, חלק גדול מהם לא שרדו עד ימינו, כי אותה השפעה של תרבות ערבית נגיד, נפסקה, כי הייתה פתאום גלות או גירוש, ואז במקום החדש שאליו היהודים עברו, כבר לא דיברו את אותה ערבית, אז הספר הזה שמאוד אהבו ללמוד ממנו תורה, או אותו פרשן, פשוט נזנח. ורק, כמעט רק, מי שכתב בעברית, נגיד כמו רש"י, שהוא מגדולי המשפיעים בעברית, או הרמב"ם דווקא ביד החזקה, הם נשארו, אבל שאר הסופרים שכתבו בשפה שיותר נוחה לציבור שלהם, ושיותר פופולרית לאותה תקופה, פשוט נשכחו מהלב, ואפילו כתביהם נאבדו, כי לא העתיקו אותם אחר כך. כן. אז זו באמת התיאור שלך, הוא ההמחשה הטובה ביותר לעובדה שתולדות העברית, הם תיאור נאמן, מין מראה מצוינת לתולדות עם ישראל. ננסה להסביר את זה ממש על רגל אחת. היהודים, עם שחי בגלות במשך מאות רבות של שנים, ואף יותר מכך, אלפי שנים, בכל מקום שאליו היהודים הגיעו, באופן טבעי, שאנחנו ממש יכולים להרגיש אותו בחוש, ספגו מידה עצומה של ערכי החברה והתרבות שסרבו אותם. הם התלבשו בבגדים המקומיים, בנו בארכיטקטורה המקומית, עסקו במקצועות הרווחים במקומותיהם, וכל העולם של הנימוסים, הגינונים, אולי אפילו הפנאי, התעצב לפי העולם הסובב. האוכל אנחנו יודעים היטב, יהודים ממרוקו אוכלים אוכל שאופייני למרוקו, ויהודים מליטא אוכלים אוכל אחר. השפה פעלה באותה צורה בהקשר הזה. יהודים אכן דיברו תמיד בכל השפות שהקיפו אותם. לפעמים השפה הייתה כל כך נוכחת שהיא חדרה לתוך עומק החיים היהודיים. הארמית נמצאת לנו בקדיש, בתפילת כל נדרי, בפתיחת ליל הסדר, חלקים גדולים מאוד של התלמוד. בפתיחת ההיכל. בפתיחת ההיכל, כן, אי אפשר בלעדיה, ובוא נגיד שניסיון לתרגם קדיש לעברית לא יצלח. כבר בתוך הארמית יש איזשהו יסוד קדוש מצד עצמו. אני לא חושב שעוד שפה הגיעה לתפקוד כזה גבוה בתוך החיים הפנימיים של היהודים, אבל הדוגמה שהבאת של ערבית היא בוודאי נכונה. זה הרי דבר מפליא שספרים יסודיים בפילוסופיה היהודית של ימי הביניים נכתבו במקור בערבית, ואפילו ספר הכוזרי של רבי יהודה הלוי, שהוא אולי הספר הכי אוהב גם של ארץ ישראל וגם של העברית, הוא כתוב בערבית. והעניין הוא, וכאן אני מגיע לנקודה הזאת של הראי, להיסטוריה, היית צריך להניח שבמציאות כזאת, שנמשכת על פני כל כך הרבה זמן, על פני מרחב גיאוגרפי כל כך גדול, סופה של העברית פשוט להיעלם. איך היא תחזיק מעמד? העובדה שהיא כן החזיקה מעמד, זה בעצמו פלא. זו ראיה לעמידות של היהודים בעצם הישרדותם בחיי הגלות הללו. כלומר, ההישרדות של היהודים היא עובדה מפליאה שדורשת הסבר,
ההישרדות של העברית, למרות שהיא עברה רגעים מאוד קשים, וכמעט גבעה פה ושם, ההישרדות שלה היא כמו הדגמה מצוינת לאותה הישרדות. ובאמת, מה היה צריך פה? היה צריך איזושהי התמדה עיקשת, לא של כל היהודים, ואפילו לא כל הזמן, אבל של חלקם, בפעמים רבות, להמשיך להשתמש בשפה הזו, באיזושהי יכולת מקצועית, וזיקה נפשית, ושאיפה ליופי, ולביטוי ברמה הגבוהה ביותר, והדבר הזה חזר על עצמו שוב ושוב. אז אם מלמדים במערכת החינוך רק תנ"ך בית שני, איזה שיר מתור הזהב, ואז הם מזנקים לאליעזר בן יהודה, זה לא מוצדק מבחינה תרבותית. יש קודם כל את ההיסטוריה של הפיוט, פיוט ארץ ישראלי, ופיוט במקומות נוספים, אפילו באיטליה, עברית, יפהפייה, עשירה, חדשנית, מיוחדת, שאפשר לקרוא בה עד היום. יש עוד רגעי זהב של העברית, לא רק בספרד בתור הזהב, אלא גם אצל יהודי איטליה למשל. הזכרת את רש"י, כל מי שקורא את הפירוש של רש"י לתורה, בעצם לוקח חלק במפעל תרבותי ענק, ששותפים לו במשך כמעט 1000 שנים כבר, יהודים, ילדים יהודים, ועצם העובדה שרש"י מתקשר עם הקוראים הצעירים שלו, שאמונים על קריאת הפירוש בעברית, הוא עשה את זה באופן מכוון, הוא נאבק על הקיום של השפה הזאת. אני אגיד גם שרש"י הוא בעצמו, לצד העניין הזה, אולי אני אגיד את זה לזכרו של אדם מאוד יקר לי שנפטר השנה, זה פרופסור אברהם גרוסמן, שכתב הרבה ובאהבה על רש"י. הוא הדגיש את הנקודה הזאת, שהזיקה העצומה של רש"י לארץ ישראל, והנה אתה יכול לראות, אהבת העברית, אהבת ארץ ישראל, שזורים ביחד. אני מעז להגיד שמה שאמרנו מקודם על אהרון אהרונסון, זה פשוט וריאציה על אותו נושא, 1000 שנים אחר כך, אבל משהו שפועל באופן אורגני. נגיד עוד משהו אחד על הרמב"ם, זו חלוקה מפורסמת, מורה נבוכים בערבית, אבל כשניגש לכתוב את יצירת חייו, היד החזקה, משנה תורה, זו עברית מופלאה, אתה פותח ואתה נכבש מיד, מההתחלה ועד הסוף. אני אספר לך אנקדוטה, ראיתי, אני חושב בספר זיכרונות של הבן של סופר היידיש הגדול, יצחק בשבי זינגר, הוא זכה בפרס נובל לספרות, מגיע לשוודיה, עורך מסיבת עיתונאים, שואלים אותו, בשביס, מה הספר הכי טוב שנכתב אי פעם בעולם? וחושבים שהוא יגיד טולסטוי, דוסטויבסקי, והוא אומר, טוב, התשובה לשאלה הזאת היא פשוטה. זה היד החזקה של הרמב"ם. זה הספר עם הלשון הכי יפה בהיסטוריה. בעברית, על מנת שהוא ישרוד לדורות, ויהיה מובן לא רק ליהודים שחיים בעולמו של הרמב"ם, דובר הערבית, אלא יוכל להתפשט לכל מקום שבו יהודים נמצאים. ודבר כזה, התפשטות כזאת, קבלה כזאת, עמידות כזאת, בסופו של דבר תתאפשר רק עם העברית. שתי נקודות. דבר ראשון, היה מקובל שיהודים, נגיד שגרים בארצות הברית, או לצורך העניין דוגמה יותר מציאותית, יהודים שגרים בליטא, לא דוברים ליטאית טוב. זאת אומרת, הליטאית שלהם היא משובשת, היא לצורך עסקים, ותמונת מראה, והעברית שלהם גם היא לא משהו. זאת אומרת, את העברית הם פוגשים בלימוד התורה ובבית הכנסת, אבל גם השפה המקומית היא לא שפת האם שלהם. כיום יהודים אמריקאים אז מדברים אנגלית ללא רבב, וכנראה גם יודעים לכתוב אנגלית רשמית, או אפילו ספרות יפה ברמה מאוד גבוהה. בוא תסביר רגע את שתי הנקודות האלה. זאת אומרת, מה כן הייתה שפת האם של היהודים? כמובן זה משתנה מתקופה לתקופה ומדור לדור, אבל נגיד ודאי בתקופה של התנאים ושל המוראים, זו הייתה האנגלית של אותה תקופה, ארמית. זו הייתה שפת האם שלהם, אבל זה לא הכלל, זה החריג, שהם באמת דיברו את שפת התקופה בצורה כשפת אם, ואת העברית הם דיברו בצורה משובשת שכזו. מה כן הייתה שפת האם של היהודים? למרות שזאת הכללה גסה במיוחד. כן, אז יש פה באמת, עד עכשיו תיארנו איזשהו קו, שמנסה לסדר את כל ההיסטוריה הזאת בצורה מאוד מובנית, כמו איזושהי טבלה, אבל זה גם נכון לומר
שיש כל מיני מקרים ואיזושהי התגוונות, ודווקא הדוגמה שהבאת לגבי יהודים מזרח אירופאים היא דוגמה טובה, כי כאן אנחנו מוצאים יהודים, קהילה יהודית גדולה מאוד, שבעצם מתרוצצת בין 3 שפות, בדיוק כמו שאמרת, על מנת ליצור מגע עם השכנים, מגע עסקי, משפטי או אפילו ידידותי, אנשים, גברים ונשים, כל אחד לפי דרכו, רוכש איזושהי ידיעה בפולנית, בליטאית וכיוצא בזה. עברית, בעיקר לגברים, קשורה לעולם הקודש, עולם התפילה, קריאה בתורה, כל אחד לפי מידתו. נראה שידיעת עברית אצל נשים דווקא היא פחותה. אם אתה שואל מה שפת האם, שפת האם היא יידיש, של יהודים מזרח אירופאים, שפה שהמקור שלה הוא לא במזרח אירופה, אלא במרכזה של אירופה, אבל כשהיהודים עזבו את החלקים המרכזיים של אירופה, בעקבות עידן הרדיפות, עידן הבלעות שפקד אותם בשלהי ימי הביניים, הם מצאו מקלט, ואפילו מקלט מזמין, במדינה הענקית של פולין ליטא, אבל הם לקחו את הלשון שלהם איתם. היא הייתה כל כך יקרה להם, היא סימנה במובן מסוים את היוקרתיות האשכנזית, שעליהם הייתה אשכנזית כמובן הגרמנית, כן. המקור הגרמני. כן, נוסח אשכנז כזה, עוברים ממרכז אירופה למזרחה, ולוקחים איתם את היידיש, ושם היא תשמר, כן, קוראים לזה ביידיש כמאמה לשון, בסדר, שפת אם ממש, עד שהיא תיתקל בשלושה אתגרים מודרניים ענקיים. אתגר אחד, אני לא מאמין אותם בכפיפה אחת, אני רק מציין את זה היסטורית. אתגר אחד, כשמיליונים מהיהודים הללו עברו מעבר לאוקיינוס האטלנטי לאמריקה, בתהליך מהיר, בקצב כזה או אחר, זנחו את היידיש לטובת האנגלית. היהודים שבאו לישראל, בין אם זה היה מתוך מאבק עם הממסד, ובין אם זה מתוך רצון להשתלב עם העברית המקומית, זנחו את היידיש ועברו לעברית. וכמובן, בהיסטוריה שפה נפגעת קשה ולפעמים גם מתה, כאשר דובריה מתים, ובמובן הזה השואה, הגרמניה הנאצית, הנאצים ועוזריהם רצחו מיליוני יהודים דוברי יידיש. והשפה הזאת ספגה מהלומת מחץ מהשואה. ככה לקראת סיום, יש פה משהו שתמיד התביישתי לשאול, אבל אני אשאל אותו עכשיו on the record. אני סתם אקריא איזושהי פסקה ואני אשאל דרך זה את השאלה. גם כאן ניכרת השפעתה של הספרות הערבית, ספרות הדקדוק הערבית הענפה שהתפתחה בארצות המזרח, סייעה למדקדקים היהודים והשפיעה רבות על עבודתם. ואני כתבתי לעצמי כאן בצד, מה זה מדקדקים? מה זה בכלל לדקדק? מדברים הרבה, מי שלומד היסטוריה, על ההשפעות הערביות, על הדקדוק, ומה זה? על מה מדובר בכלל? טוב, אני מודה שזה קטע מהספר ששייך לידידי היקר ושותפי לכתיבת הספר חנוך גמליאל, שהוא בעצמו דקדקן גדול מאוד. מה זה אומר? אני חושב שהכוונה פה היא קודם כל לפיתוח עולם חקר הלשון. זו תובנה ידועה שילד מאוד צעיר רוכש אלפי מילים ומגיע לרמת ביצוע מופלאה בתחביר כשהוא מדבר, וזה בלי לדעת אפילו כלל אחד בלשון. וזה אולי המקור לאי נחת שיש כאלו שחשים כשהם באים ללמוד לשון בתיכון, אומרים לך יש מלא כללים לשפה, ואתה אומר אבל למה אני צריך את הכללים האלה? אני מדבר מצוין. יש גם כאלה שכותבים בצורה מאוד אינטואיטיבית וקולחת, בלי שהם יודעים אפילו לא דקדוק, ואפילו לא קראו איזה ספר יעץ, איך צריך לכתוב, ואפילו לא הלכו לאיזה חוג של כתיבה יוצרת, פשוט יודעים איך לעשות את זה. אבל מצד אחר, יש מומחים גדולים, בדרך כלל אנשים מאוד חביבים וחכמים, כשאומרים מדקדקים, מתכוונים לכך שהם יורדים לעומק היסודות והכללים שעליהם השפה מונחת, מתוכם היא מתקיימת. הם כביכול רואים את הבניין ויודעים לזהות את כל הצנרת, היסודות והפיגומים שנמצאים שם בפנים. לא חייבים את זה, אבל זה עולם דעת מופלא. אני אגלה לך בסוד, גם אני לא הייתי חזק בזה,
אבל החברותה שהייתה לי בכתיבת הספר הזה עם חנוך, הייתה בשביל לראות את הקסם שיש בעולם הזה של המדקדקים. אז בוא נראה אם הבנתי. שמעתי פעם בשיעור מהרב שרקי, שנגיד לגבי שירת הים, יש משהו מאוד בעייתי. כי כתוב, אז ישיר משה ובני ישראל. אמור להיות כתוב, אז שרו. אז ההנחה שלנו, כאנשים יראי שמיים, זה שהתורה לא טועה, והיא בכוונה כתבה, אז ישיר, ולא אז שרו פה. אז הרב שרקי אומר, רגע, הנה בוא נדקדק. לא כתבו אז שרו, כי המטרה היא לא לספר לך סיפור היסטורי של זה מה שקרה אז, אלא אז ישיר מדבר גם על גאולה עתידית, שבא לידי ביטוי בכל מיני יסודות רעיוניים שיש בתוך שירת הים. אז נגיד זה דקדוק, מילה לא מתאימה במקום שאתה מניח שהוא מכוון, ואתה מניח שהייתה שם מחשבה אלוקית, מאחורי אותו דבר, אמורה לתת לך פרשנות נוספת, שלא כתובה, נקרא לזה במפורש בגוף הטקסט, אלא היא כתובה על ידי הטיה, נקרא לזה במרכאות כפולות לא נכונה או לא מתאימה, למשמעות הפשוטה. כן. זה דקדוק נגיד? תראה, אני אגיד בזהירות, שלא כל מדקדק ילך בקלות לכיוון המדרשי, המקסים שנתת פה. זה אפילו, אני מקווה שאני לא אכניס עכשיו מדקדקים, מה שאני אומר, לפחות חלק מהם רוצים להסתכל על המבנה המדויק, המדוקדק של השפה, בלי תלות במשמעויות הנלוות, המדרשיות, הגבוהות אם תרצה, שנובעות ממנה. פשוט רוצים להבין ולהסביר בצורה הבהירה ביותר והמקצועית ביותר, על אילו יסודות ועדנים ומבנים מונחת השפה המדוברת והכתובה. אז אני אסיים את הפרק בהקראה של שתי פסקאות שמאוד מאוד אהבתי, שזה נקרא חילון הלשון, הפכנו בעברית לשפה שבה מדברים שיחות חולין, ועם זה נסיים. במשך מאות רבות של שנים היה תחום שימושה של העברית בגבולות בית הכנסת ובית המדרש. תחייתה של העברית, כלומר התפשטותה לכל תחומי החיים בדיבור ובכתיבה, דרשה בהכרח מעבר של מילים רבות מן העולם הדתי לשאר העולמות. לכהן בתפקיד כבר לא קשור לכהונה המקראית. קורבן איננו פולחן בית מקדש, ותרומה היא לא היבול החקלאי שניתן לכהנים. שבתון הוא מושג מתחום זכויות העובדים, ללא הזיקה היהודית המקורית שלו, לשביתה ממלאכות מסוימות. שליח ציבור הוא מי שממלא תפקיד עבור הציבור, ולא מי שמתפלל בבית הכנסת ליד עמוד החזן. בית המשפט העליון מתפקד גם כבית הדין הגבוה לצדק, אך אין קשר בינו ובין בית דין צדק של העדה החרדית. וכל קשר בין חרם על ילד בכיתה ובין החרם המקראי מקרי בהחלט. משנה היא שיטה ולאו דווקא החיבור ההלכתי הידוע מתקופת התנאים. סוגיה היא לאו דווקא סוגיה תלמודית. גרסה היא לא שינון החומר ההלכתי בעל פה. בהדרן מוזיקלי לא חוזרים על פרקי התלמוד. היכל התרבות הוא לא מקומה של עבודת המקדש. ומוסף הספורט אומנם מגיע בשבת כמו קורבן המוסף, אך רחוק ממנו מאוד, והדוגמאות רבות מספור. עד כאן, על הספר מכל הלשונות. סלע בלמן, תודה. תודה רבה. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס. מחכה לכם.